הפך לקום, הזמן רץ לאחור, ובמראה נראים פרצופים כל כך מוזרים. נכון שזה ארמון החול הכי יפה מכל הארמונות שבחוף? בניתי אותו לגמרי לבדי. אתה לא נראה מרוצה, נבי. הוא לא מוצא חן בעיניך? בואי, סיליה, תראי איזה ארמון יפה בניתי. אליזה, את לא תינוקת. מוטב שתקראי ספר במקום לשחק בחול. זה מתאים לך, סיליה. תמיד את חייבת לקלקל לאחרים את התענוג. בעצם את סתם מקנה. בארמון חול שהגלים ישטפו אותו? מספיק, ילדות, מדוע אתן מתווכחות ורבות כל הזמן? אנחנו לא רבות, אמא. לדעתי, הארמון שבנית הוא יפה מאוד, אליזה. באמת? אני שמחה לשמוע. איננה, איבדתי אותה סיכת העניבה שלי המשובצת בפנינה נעלמה. זה היה צפוי. לא עונדים תכשיטים יקרים כשהולכים לים. התבונן בעצמך. לבוש בחליפה מהודרת כאילו אתה מוזמן לנשף. אני לא מוכן להתלבש בבגד ים מגוחך. אני אעזור לכם. אולי יהיה לי מזל ואמצא אותה. את אל תתערבי. זה בכלל לא נוגע לך. רק רציתי לעזור. לפעמים המבוגרים מתנהגים כל כך לא יפה שאני מתבייש. חבל על הפנינה היקרה. הרסת לנו את הבוקר. אני חוזר הביתה. אני אוסר עליך לדבר אליי כך. אוי, איזה פרצוף אדום קיבלת, ממש כמו סלק. השתזפתי בשמש. ואתה חושב כנראה שזה יפה, פרצוף של ליצן. למה את מתאמצת כל כך? חבל על העבודה. גל אחד והארמון שלך יהרס. איזה אנשים בלתי נסבלים. מאופק עד אופק. אין לי כבר כוח לזכות, אני עייפה. גם אני... אליזה! כן? אליזה! ניצלנו! אני רואה סירה! אתה בטוח? כן? נקווה שהם יבחינו בנו! היי! עזרו לנו! העלו אותנו על הסיפון ולא אנחנו עלולים לטבע! בבקשה, עזרו לנו! הצילו! מישהו שומע אותנו? רב החובל! גוף בלתי מזוהה צף על המים!
ישנו כיוון, צריך לעזור להם. בפקודתך, רב החובל. איזה יופי, הם פונים לכיוון שלנו. הם ראו אותנו. מפרשים נמתח מיד ונשאיר כאיש אחד כאן כולנו ימאים גיבורים ואמיצים אל התורן לקרצף ונצא לשוטטת כי הגלים קורצים היי קדימה תודה על שהצלתם אותנו. יפה מאוד. אבל אם לא תצייתו להוראות רב החובל, נשליך אתכם למים. אה? עשיתי משהו לא טוב? לא, עדיין לא. מה אתם עושים על הספינה הזאת? הפנינה הגדולה ביותר בארץ הפלאות הלכה לאיבוד, והוד מלכותה, מלכת הלב, הטילה עליי לנהל את מסע החיפושים אחריה. משלחת גדולה כזאת בשביל פנינה אחת? כן, אבל עלייך להבין שזו אינה פנינה רגילה, זו פנינת הדעת. היא מעניקה תבונה אילאית לכל מי שמחזיק בה. מה אתה אומר? במשך דורות הייתה הפנינה הזאת ברשות המשפחה המלכותית. היא עברה בירושה מדור לדור, ודווקא עכשיו נסיך הלב איבד את הפנינה היקרה. לא איבדתי אותה, גנבו אותה, אפילו אמא שלי אמרה את זה. הפנינה? גנבו את האוצר היקר ביותר שיש לי? אני מצווה שיחזירו לי אותה תכף ומיד. היא לא אמרה שאיבדתי אותה, ואני מסרב להקשיב להאשמות חסכות שחר. לא אסבול התקוממות על סיפון האונייה. קל על כולם לציית לי. זו שאלה טובה. לפי המידע האחרון, היא נראתה בין הצוותות של שני סרטנים גזלנים. אני מצווה להפסיק את הצחוק הזה. חכה בבקשה. ידוע לך במקרה איפה שני הסרטנים האלה? כן. על איזשהו אי באיזשהו מקום בים. איפה בדיוק? עזוב אותי במנוחה, ולא אספר לאמא שלי שאתה רע אליי והיא תעניש אותך. רב החובל, הסתכל קדימה, הנה אי. לא ייתכן. יבשה באופק, מסע החיפושים מסתיים, אני מקווה. אבל האי רחוק מדי. הפוך את המשקפת. אם ברצוננו להגיע לפני החשיכה, יש לפרוס את המפרשים. אבל אדוני... עלינו להתקדם עם הרוח! אבל כבר הגענו! הסתכלת מהצד ההפוך של המשקפת! יותר מהר! יותר מהר! כולם לעלות לסיפון! מדוע אתה נוחר בטלן שכמותך? לפקודתך! נפרשים נמתח מיד ונשאיר כאיש אחד כאן כולנו ימאים גיבורים ואמיצים את התורן נקרצף ונצא לשוט בכיף כי הגלים קורצים היי קרימה ימאים הסתכלו,
יש שם טירה. אולי היא שייכת לשני הסרטנים שדודי דיבר עליהם. כן, ייתכן שזו הטירה שלהם. כדאי לברר אם הם רודפי שלום או שואפי מריבות. שם הם גרים, שני הסרטנים, בנו להם טירה. אם כך, זהו. לך עליהם ותיקח מהם את הפנינה. מה? כן. מה קרה לך? הרי לשם כך באנו הנה. שכחתי להזהיר אותך מפני שני הסרטנים האלה, שהם יצורים מאוד בלתי נעימים. רב החובל, משום מה נדמה לי שאתה פוחד מהם. לא, מה עולה על דעתך? אני מפחד מסרטנים. הצילו! סופת חול! סופת חול איומה! חזרו מהר לספינה! זו בסך הכל רוח קלה ולא סופת חול. על מה אתה מדבר? בכלל שחזתם עליה? את יכולה להמשיך לחפש אותה. אני ממנה אותך לעוזרת ראשית של מפקד החיפושים. בהצלחה. הרימו עוגן. בקיצור, הוא מסיר מעליו את כל האחריות. אגב, זו לא הפעם הראשונה שזה קורה. כן, וזה את צודקת. בידיות הדלת, נבי, הן עשויות פנינים. לדעתי זה מוגזם במקצת. משובצים פנימים. איך נדע איזו מהן היא פנינת הדם? מי את ומה את מחפשת כאן? שמי אליזה, ושם הארנב שלי, נבי ארנבי. שלום. אנחנו מחפשים פנינה שהייתה שייכת למלכת הלב ושהלכה לאיבוד. מעניין מאוד. אולי תוכלו לעזור לנו? את כנראה מתלוצצת, לא הסתכלת מסביבך. דווקא כן, בתשומת לב. לא חסרות לנו כאן פנינים, כפי שבוודאי הבנת. אגב, הקישוטים מוצאים חן בעינייך. מימי לא ראיתי חוסר טעם נורא כזה. מה? את מעיזה לומר שזה חוסר טעם? בסידור העולם הזה השקענו הרבה מחשבה. ובכל זאת, לדעתי הוא מכוער. חשבתי שאת ילדה נבונה. אמרו מה שתאמרו, הוא בכל זאת מכוער. איזו ילדה חצופה. תקשיבי לי, אליזה, אני מציע לך לשתוק ולהסתלק לפני שהם יתקעו בך את הצוותות שלהם. כמה חבל. אתם רוצים לעזוב אותנו? נרשה לכם ללכת אחרי שתגמרו את העבודה. העבודה? למה אתה מתכוון? עליכם לחפור כאן בור עמוק. מה פתאום? אפילו לא עולה בדעתי לעבוד בשבילכם. אתה טועה, אנחנו לא סובלים כשמישהו חולק על דעתנו. ובכל זאת אני לא מוכן לחפור שום בור. גם אם מציע לך הצעה מפתעה. קודם אשמע, אחר כך אענה לך. נכלא את החברה שלך במרתף ונשחרר אותה רק לאחר שתחפור את הבור. הזמן שיהיה עליה לבלות בצינוק תלוי בקצב העבודה שלך. הכל עניין של רצון טוב מצדך. אתה רואה, ידעתי שלא תוכל לסרב להצעה הנדיבה שלי. זה היה ברור מלכתחילה. אוי, לא. אם החבר שלך יעבוד מהר, לא תישארי כאן זמן רב. חכה רגע. מה העניין? מדוע גזלתם את פנינת הדעת? הרי היא שייכת למשפחת מלכי הלב. מלכי הלב? את חושבת שהמשפחה הזאת ראויה להחזיק ברשותה פנינה יקרה כזאת? הם לא יודעים להעריך את יופייה. אם כך אתה מודה שאתם הכבאתם אותה באיזשהו מקום. היא ילדה חכמה, היא נמצאת מאחורי הדלת. חבל, כי עד לרגע זה לא מצאנו אותה. מה הפטפוטים האלה? אינני רוצה ואינני יכול להוסיף עוד מילה. תיווכחי בעצמך. דבר אחד ברור, כאשר פנינת הדעת הופיע, היא תהיה שלנו. החידה מתחילה להסתבך יותר ויותר. הפנינה נמצאת מאחורי הדלת, אבל עדיין לא נמצאה. סגרי מיד את הדלת, יש כאן רוח פרצים. וייכנסי אם את רוצה להיכנס. מי את ומה שמך? את נראית כמו בן אדם.
שמי אליזה, ובאתי כדי לחפש את פנינת הדעת. זה לא מפתיע אותי. מאז הגעתי לכאן, כולם מחפשים אותה. כן, נכון. אין פלא שכולם רוצים שהיא תהיה שלהם. היא באמת מיוחדת במינה. לידיעתך, ילדתי, כל הפנינים שלנו הן מיוחדות במינן. או, כמה היא יפה. או, או. מצטערת, באמת חשבת שאין לה צטפות שכל? סליחה, אבל זה מה שחשבתי. אולי תוכיחי לי שטעיתי? אני מוכנה. כמה זה 2 כפול 2? 4. זו שאלה קלה מדי. וכמה זה 4 פעמים 2? 4 פעמים 2? הפעם זו שאלה קשה מדי. 8. ו8 לחלק ב4? 2. יפה מאוד. ועכשיו התכוננו. השאלה הבאה שאציג לכם תהיה הרבה יותר קשה. כמה דקות יש בשעה אחת? אולי 85? לא נכון. 12 דקות, אני בטוח. 32 דקות. 55. שטויות. 60 דקות. נכון. וכמה ימים יש בשנה? 150. לא 200. מה פתאום? 250. 365 יום. פרט לשנים מעוברות שחלות אחת לארבע שנים. ואילו חיות אופייניות לאוסטרליה? חיות משונות. אורניטורינג, קנגורו, דובי קואלה וציפור גדולה מאוד שאינה יודעת לעוף. היא דומה מאוד ליען, אך קוראים לה אמו. זה רעיון גאוני להחביא את פנינת הדעת בתוך צדפה. את צודקת בהחלט. איך אפשר להבדיל בין צדפה לצדפה? אפשר לנסות ולנחש מי הצדפה החכמה מכולן. עד עכשיו אתה ידעת לענות על כל השאלות. אציג לך עוד כמה. מה ידעו לך על הדבורים, למשל? זו משפחת חרקים מסדרת הדבורניים. בחברת חיות מ-40 עד 70 אלף פועלות עקרות ומלכה אחת, ובאביב גם כמה מאות זכרים. המלכה מטילה כ-2,500 ביצים ליום. מהביצים פוגעים זכלים לבנים, אחר כך נוצרים גלמים, ואחרי 3 שבועות יוצאת הדבורה בצורתה הסופית. ממש מדהים, ענית על כל השאלות. האם זה מעיד שאצלך חבויה פנינת הדעת? אם כך, נקטתי בשיטה הנכונה כדי לגלות זאת. צדפה בלי פנינת הדעת לא יכולה להיות כל כך חכמה. את צודקת. הסרטנים חשבו על הרעיון להחביא את הפנינה בתוך צדפה, אבל הם שכחו באיזו מהן. מכיוון שאת מצאת שיטה לגלות זאת, הפנינה שייכת לך. אה, הפנינה שלא תזור, תזוקה בה. תודה רבה רבה. בבקשה, אל תגלי את סודי לסרטנים. הם יכעסו מאוד. נבי ואני לא נוציא מילה מפינו. נבי שלי, בכלל שכחתי אותו. אני בטוחה שהוא חופר עכשיו את הבור העמוק בשביל הסרטנים. נבי, נבי! רב החובל מבקש שתעלה לסיפון. אנחנו מפליקים מיד עם הגאות. בלעדיי, אני לא יכול לחזור לפני שאגמור לחפור את הבור. תאר לעצמך, הסרטנים קלו את אליזה במרתף וישחררו אותה רק כשאגמור את המלאכה. וכמה זמן זה יימשך לדעתך? אני לא יודע. לא? אין לי מושג באיזה עומק חייב הבור להיות. הם לא אמרו לי כמה זמן לחפור ואיזה מין בור הם רוצים. זה טיפשי. נבי ארנבי! זו אליזה! ועכשיו אנחנו חוזרים בחזרה לארץ הפלאות. והפנינה נמצאת בידייך? כמובן, היא אצלי בכיס הסינר שלי. אני מצווה עלייך לחזור מיד ולהחזיר לי את הפנינה שלי. עלינו לברוח מכאן. בילה קטן, רוץ! רח מהר! ילבים, חזרו מיד! ניצת נראה את הכנסת האורחים שלנו! אנחנו בעלי החוקים של פנינת הדעת! אנחנו מצווים עלייך לעצור מיד ולהחזיר לנו את הפנינה שלנו! הפנינה לא שלכם! אתם הגנבים ולא אנחנו! כמעט הגענו! אני רואה כבר את הספינה! נכון! Thank you.
פקודתך, אדוני רב החובל. גזלנים! גונבי פנינים! אני מקווה שברור לך שזו אשמתך. אתה סיפקת לרמזים בחידות המחוכמות שלך. אך! די! די! מספיק! מספיק! הזדרזו! יותר מהר! בזמן שהם רבים אנחנו נספיק לברוח. הלב תהיה מרוצה ממני. אולי היא תעניק לי טור כבוד, אם כי למעשה את ראויה לכך. כן, כן. מתחו מפרשים! עלינו לחזור במהירות לארץ הפלאות! בפקודתך, אדוני! מצאתי את הפנינה! באמת? אז למה לא אמרת לי את זה קודם? איזו ילדה חצופה! תני אותה! ובפעם הבאה אל תענוד אותה כשאתה הולך לשפת הים. על השטות הזאת לא אחזור לעולם. מקווה שגם הפנינה הזאת היא פנינת הדת. לא יזיק לשני אלה ללמוד קצת נימוסים. עליזה, עליזה, אנחנו חוזרים הביתה, כבר קרים. כן. בפעם הבאה נספר לכם מה חשבה עליזה על ארץ הפלאות בזמן שהייתה חולה ושכבה במיטה. עליזה נאלצה להישאר בבית במשך מספר ימים והיה לה המון זמן לחלום. היא תיארה בדמיונה שיש לה גמד קטן שמוכן לעשות למענה את כל העבודות שמוטלות עליה. הגמד הזה הוא טוב לב ומוכשר מאוד ומוכן לעזור לכל נזקק. כל תושבי ארץ הפלאות מקדמים בברכה את האיש הקטן שיודע לעשות הכל. הוא עוזר לכולם לגמור עבודות שהוזנחו במשך שנים. אבל הטילו עליו כל כך הרבה תפקידים עד שהוא עמוס בעבודה ואין לו זמן לנוח ולאכול. אשתו מתחילה לדאוג לבריאותו ומתקסת עצה עם עליזה. אבל על כל זה נספר לכם בפעם הבאה. מה קרה היום? צפון הפך דרום. ההר עמוק מתהום, שחור נראה אדום. כולם אומרים שלום, אך הולכים הם לשום מקום. שם זה יכול לקרות.